בת 77, נסעה לניו יורק, ביקור משפחתי, קיבתה סיגריה ברחוב, קצת קרח, החליקה, נפלה, שברה את עצם האגן. וואו. זהו, סיפור שעלה לחברת הביטוח, משהו כמו $100,000. היה לי סיפור אחר, אני גם, יש לי הרבה לקוחות מתחום הסקי, אני גולש סקי, אז אני די מוכר ונמצא בפלטפורמות של גולשים. לקוח בן 50, עשה ביטוח נסיעות, נסע עם המשפחה, כולל הרחבה לספורט חורף, כי זו הרחבה מיוחדת שאתה גולש בשלג, ורצה הגורל, והוא נפצע, והובא לבית חולים, אבל הוא לא נפצע בסקי, הוא החליק על המדרגות במלון בדרך לארוחת ערב. אז זה יכול לקרות בכל מקום, בכל סיטואציה, זה יכול להיות סתם איזה מישהו שרוכב על אופניים חשמליים, או קורקינט חשמלי בחול ונכנס והעיף אותך, אז תכלס, מי שלא רוצה הפתעות שעלולות להסתיים באלפי דולרים בחול, זה חובה לעשות ביטוח נסיעות.